כן, אז אנחנו יושבים פה בקריאת יערים עם הרב גוטליב, מקובל, חכם, והרב גוטליב, רציתי לשאול אותך, מה זה בעצם תורת הקבלה? אתה מלמד קבלה, מה זה קבלה? קבלה זה סדר של מדרגות רוחניות שיצר הבורא יתברך, עולמות עליונים שמסודרים בשביל להעציב את העולם הזה עם חוקים ומשפטים קבועים לטובת האנושות. וכשלומדים את חוכמת הקבלה לומדים בעצם את כל הפוטנציאל, את כל התכנון שהבורא תכנן בשביל העולם הזה, ומבינים איך אנחנו צריכים לממש טוב יותר את החיים שלנו ואת החיים הכלליים של כלל האנושות. יש חוקים ומשפטים רוחניים שצריך ללמוד, ועל ידי זה יכולים לסדר את הסדרים האנושיים בצורה הרבה יותר מתוכננת, מדויקת, באופן שנוכל לחיות פה לא עם ייסורים כל כך גדולים, לא עם כאוס כל כך גדול, אלא בצורה הרבה יותר טובה. אתה יכול לתת דוגמה, אם אני משל ללמד עכשיו על 10 הספירות, על ההשתלשלות, על העולמות, איך זה יכול לעזור לי בחיים האישיים שלי להיות בן יותר טוב, עבד השם יותר טוב, בן אדם יותר טוב, יהודי יותר טוב? כן. זה למשל יש את ספירת החסד, שהיא מלמדת את האדם איך לעשות חסד, גם במעשה, גם בדיבור, גם במחשבה, איך לעשות חסד. עכשיו, אבל מול החסד צריך להיות גם גבורה. זאת אומרת, החסד הוא צריך להיות עם גבולות. כי לפעמים אדם עושה חסדים בצורה כזאת שכבר מתפתחים מזה בעיות ודברים לא טובים. בעיות חדשות. כן. אז לכן החסד תמיד הולך עם גבורה. האהבה הולכת עם יראה. זאת אומרת, כל דבר הוא מגביל את השני. יפה מאוד. תודה לכם, כבוד הרב. להתראות. תגיד לי, תברך אותנו, תברך לבת שלנו, שתגדל. יפה. כל הכבוד. תצליחו כולכם, תלכו מחיל אל חיל. אמן, אמן, אמן. תודה לך.